אנחנו נמצאים ביד קנדי. יד קנדי הוקם לזכרו של ג'ון אף קנדי, נשיא ארצות הברית, מלי נשיא ה-35 שנרצח על ידי מתנקש ב-63. יהודי ארצות הברית חשבו הרבה מה לעשות והחליטו להקים בעזרת קרן קיימת מצבה בשבילו. המצבה שאותה הקים או תכנן דוד רזניק, והמהנדס היה אוסקר סירקוביץ' סער, היא בהחלט יפה מאוד, מאוד מיוחדת. אפשר לראות פה את המרץ של קנדי על ידי הארגש או העץ הקרות, כי בדמי ימיו הוא נרצח. אתם יכולים לראות כאן 53 עמודים שמייצגים את מדינות, מדינות ארצות הברית. יש לנו שלטים על כל עמוד, וכמובן גם קרן הקיימת לישראל. תראו כמה זה יפה. הגובה הוא בסביבות ה-800 פלוס מטרים, כך שעכשיו אני ביולי 2021 והגעתי מעין כרם. בין כרם היה פשוט חם בצורה בלת רגילה, וכאן כל כך נעים, כל כך יפה. המקום הזה פתוח מיד 5, אז אם אתם מגיעים עם רכב ועולים עד למעלה, תדעו שהשער נסגר וגם הכניסה הפנימה נסגרת. בואו נראה לכם מה יש לנו בפנים, כי עכשיו אין אף אחד, אז אני גם יכולה לדבר. הדבר הראשון שניתן לראות פה זה את אש התמיד שדלקת כאן לזכרו 365 ימים, 24 שעות ביממה. אבל באמת הזיכרון מהילדות שלי של המקום הזה, שנכנסים פנימה ואין כלום. אז בעצם יש פה הרבה. קודם כל יש לנו כאן את הטבלות עם שמות המדינה. נקרא לכם רגע, כאן השמש הפריעה לנו. הנה, אריזונה למשל. ואתם רואים, חכו, אני אעשה לכם את זה יותר טוב, יהיה לכם יותר קל. יש לנו כאן את קולומביה, ג'ורג'יה, הוואי, וכולי, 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 וכולי. ועוד דבר שנמצא פה, זה ברצופו של ג'ון אף קנדי. אבל המקום ריק, כי המסר פה הוא צור חוצה. תראו כמה זה יפה. תראו את הנוף, איך הנוף משתלב כחלק מהמימוריאל. תראו, הכל רואים עם דרך הזכוכית, אז כך שאין הרבה מה לראות. למעלה, יש לנו פתח יציאה כביכול לאש התמיד, אבל זה מאוד מזכיר מבנים, מבני זיכרון קדומים שנבנו ככה, למשל הפנתיאון ברומא. מדהימה. בוא נעשה סיבוב טיפה מאחורנית. מאחורנית, מסביב. נעשה סיבוב מסביב שתוכלו לראות עוד טיפה. וחיכיתי שהילדים יעזבו את המקום. אנחנו עכשיו בקיץ ומגיעים לגן קייטנות ילדים, שזה נפלא. רק זה רעש. תראו איזה יופי. תראו, על כל עמוד יש לנו את את אחת משמות המדינות. ותראו גם את ההמשכיות המדהימה הזאת. שמש. כל אחד יכול לדמיין מה שהוא רוצה במקום הזה. מאחורי האוטו הלבן יש לנו כאן נטיעות של משפחת קנדי, משפחות שהגיעו לכאן. חלק מהיער הזה נקרא על שמם, יער השלום, או יער קנדי, יער מנדב, כי חלק מהמשפחה הזאת שאהבה את ישראל, בוא נגיד שחלקם לא שרדו את טיסת המסוק שהייתה להם. יש איזה משהו רע שהופך על משפחת קנדי לפעמים. מדליק, יפה. אני אראה לכם עוד דבר קטן
ושוב אני מזכיר לכם שהשער, אם אתם עולים לכאן לחנייה, תדעו שהשער נסגר בשעה מסוימת, מלי בחמש, אבל זה יכול להשתנות, אז אנא קחו את זה בחשבון. שמות של יהודי, בעיקר יהודי ארצות הברית, שתרמו כאן, ורק דבר אחד שאני רוצה להראות לכם, הרעיון להקמת יד קנדי על ידי מנחם ברסלר, שהוא קיים כנשיא הקרן הקיימת לישראל בארצות הברית של אמריקה, ואני חושב שזה היה רעיון מדהים שלו. Jewish National Fund וקרן הקיימת לישראל. מדהים, אה? יש לנו כאן שירותים, מוקד מידע ממש לא כל כך פתוח, כי אנחנו בתקופת קורונה, אבל ממש שווה להיות כאן. מכאן נשאר גם לצאת מסלולי הליכה נוספים. אני אקח את הרכב ואחזור לירושלים. בוא נגיד שלירושלים, מרכז ירושלים, זה חצי שעה מכאן. ביי, להתראות לכם.